אתה לא צריך, אני מסביר לך שתדע, אתה לא צריך, אתה צריך בבוקר ללכת אחרי האמת היחסית. אוקיי. אבל שתדע, שאם תלך אחרי האמת המוחלטת, אתה לא תהיה לך שום שאלה ושום תשובה. אוקיי. זה מה שהסברתי. שמצד האמת המוחלטת אין שום תשובה ושאלה. למה? כי אין כלום. כי אתה לא יכול לדעת שום דבר באופן מוחלט. אוקיי. אז מבחינתך, אם אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח משהו באופן מוחלט, אוקיי. אתה לא יודע שום דבר. אז אי אפשר לשאול, כי לא יודעים שום דבר. אבל אז איך אני מגיע לזה? אתה צריך להחליט האם אני רוצה להיות בטוח בדברים באופן מוחלט, כן או לא? כן. כן, אז יפה, מה שאתה צריך לעשות זה לחשוב בלב, לבדוק, אם אני לא בטוח באופן מוחלט, אני לא אומר שום דבר. זהו, זה הכל. אם אתה חושב משהו, אתה יכול לחשוב את ההיפוך שלו, אז הוא לא מוחלט, נכון? אוקיי. עכשיו עם עצמך תגיד, עד שאני לא בטוח באופן מוחלט, אני לא מתקדם קדימה. מה זאת אומרת לא מתקדם? לא שואל שאלות. יש. לדוגמה, יש לך שאלות על החיים, על העולם? כן. תגיד לעצמך, אני מוכן לשאול כל שאלה, רק אחרי שאני אהיה בטוח באופן מוחלט שהשאלה נכונה. אוקיי. בסדר. אתה בטוח באופן מוחלט שהשאלה נכונה? איך אתה יודע שהיא נכונה? אולי השאלה לא נכונה. אוקיי. אז אין שום שאלה. הבנתי. תביא, אם אתה אומר, אני מוכן ל... לא, לא, מה, אני לא אשאל שום שאלה, מה אני אעשה, שם הם לי. אוקיי, תשאל, תחפש תשובות. אוקיי. אם אתה אומר, לא מעניין אותי, אני לא בטוח, לא שואל. אוקיי. אז אני אתן לך שום שאלה. אבל אתה כן שואל שאלות. נכון שאם אתה הולך, מהחושים, מהחשיבה, נכנס יותר עמוק, בסופו של דבר אתה מגיע שאתה לא יודע כלום. ואז אין לך שום שאלה. באותו שנייה. נכון. אבל יש לך חלקים... חלקים שלא מהחוץ, אתה כאילו שואל שאלה, אתה רעב ולא רעב, כן, נכון, מה זה רעב? בסדר, אבל אתה עדיין... אם אתה לא יודע כלום, ב-100% אתה לא חושב שאתה רעב. אם אני נכנס למקום הכי עמוק... אם אתה מפקפק בחושים, מפקפק בהכל, אתה לא יודע שאתה רעב. בסדר, אני מפקפק, אבל עדיין, אם כאילו יהיה פה אש, אני אברח. זה כבר לא תלוי בי. למרות שזה כן תלוי בי, אני יכול גם לתפוס את תוך האש. אבל בעיקרון יש מנגנון, אולי זה לא תלוי בחושב. נכון, אבל זהו, אבל יש... מי אמר שהוא יברח, הוא החליט שהוא יברח. נכון. אל תסתבך, בפשיטות. אני זורם כאילו בתנועה. אז אני אומר, המנגנון יש לו, בוא נגיד, פקודות הפעלה מסוימות, אבל גם אפשר גם הפוך לעשות אותם. זאת אומרת, אם אני רעב, יש הרבה אנשים שכאילו שצמו עד שהם מתו. מה אתה בטוח? יש הרבה אנשים ששרפו את עצמם. אני כאילו מבין שבסופו של דבר, כאילו, אם אני נכנס עמוק, לא יודע. נכון. נכון מאוד. זה הדבר היחידי שאני יודע שאני לא יודע. כאילו, אם אני נכנס הכי עמוק... לא, לא, אתה לא שאתה יודע ש... לא, לא, בסדר, לא, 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 חזוב את ה... לא, לא, זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב. בסדר. עכשיו... לא, כי אם אתה אומר, ובסוף ראיתי שאני לא יודע שום דבר. אז לא הבנת עליהם. יש, ובסוף לא ידעתי שום דבר. ויש בן אדם אומר, חקרתי, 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 וגיליתי שאני לא יודע שום דבר. אז הוא עוד לא הבין. לא, כן, יש חקרתי, חקרתי, חקרתי. עצור על זה בסדר, בוא נניח, חושים, שכל, מבין שהשכל עצמו יכול לטעות, נכנס יותר עמוק. אני לא קיים לך. מה אתה יכול להגיד לך? תקשיב, כל העולם מבוסס על השכל. בסוף, בסוף, בסוף זה על השכל. לזה אתה קורא חושים ולזה אתה לא קורא חושים. בן אדם יכול להחליט שהדמיונות שלו זה גם חושים. כן, אבל זה הכי חזק, זה הראשון, זה המנהל. זה עוד חוש, אמרו 5, 36, כעסק הזה גם חוש. בן אדם לדוגמה יכל להחליט שהדמיונות שלו זה גם חושים. יש אנשים לדוגמה שאומרים, יש לי חוש אינטואיציה. כל אחד אומר, זה אומר, האינטואיציה שלי יותר חזקה לי מהחושים. כל אחד ומה שהוא מגדיר כחושים. אתה יכול להגיד, לא, לא אכפת לי מה אני רואה, אכפת לי מה נדמה לי. כל אחד לפי מה שהוא חושב, לפי מה שהשכל שלו מחליט. החשיבה זה חוש, אתה יכול לפתח אותו. עכשיו השאלה היא, זה מה קורה ביום שגילית שכל מה שאתה הכי בטוח בו יכול לזה טעות. זאת שאלת המפתח. זה יש אחד שאומר, בסדר גמור, בוא נמשיך להתאמץ, בוא נמשיך לעבוד, בוא נמשיך לעבוד, אבל לא אני טועה בהכל, מה אני עושה בכלל? לא, כי יש, כן, אבל אם יש, לא, אם אתה באמת אולי לא יודע שום דבר, אתה גם את זה אתה אפילו לא שואל. זה כמו בן אדם, נוסע, נגיד שהוא עכשיו, הוא נוסע לכיוון רמת גן. בדרך הוא מגלה שה-GPS שלו מקולקל. מה הוא עושה? ממשיך להקשיב להוראות? הוא אומר, מה אכפת לי? מקולקל למקולקל, בוא נמשיך לנסוע. זה הוראות, אני כבר נוסע ככה כבר כמה שעות, אני מקשיב לו. מה, עכשיו אני אעזוב אותו? הוא כבר נוסע אחריו.
כאילו שאתה... הוא אומר, אז מה, אז אני אשאר במקום? אולי יהיה צריכו אותי? אז בוא נכניס לנו GPS, אולי GPS מוביל אותך למקום ששם יהיה צריכו אותך? מה אתה יודע? אז עכשיו, יש מלא, עכשיו רוב האנשים אומרים, מה, ה-GPS הזה מקולקל עם מצב, תראה איזה מתוחכם הוא, תראה, הוא אומר לי הוראות. אבל הוא לא יודע שאחר שיש וירוס בתוכנה, שהפך את המפה בכלל, אותו דבר הוא כפוך המפה. כל פעם שהוא צריך קדימה, הוא אומר, אחורה, אחורה, קדימה, אותו דבר הוא כפוך. תבין? עכשיו, אבל אנשים, גם אם אנחנו קולטים את זה, אומרים, רגע, מה, אבל מה אני אעשה עכשיו? אז איך אני אחיה? מה, אני לא אעשה כלום? אוקיי, תמשיך לנסוע. תמשיך לנסוע ב-GPS. לא, אחר כך, מה מעניין אותי? אני רוצה לדעת מה אני עושה פה. טוב, ברור, מה מוחושים, הגענו למחשבות, לא הבנו שהמחשבות גם יכולות, כאילו, השכל יכול להטעות, נכון? בסדר. לא, לא שהוא יכול להטעות. כשאתה מבין, מבין שאתה לא בטוח שהוא נכון, לא שהוא יכול להטעות. אני מבין. אתה מבין שהוא אף פעם, לא, אתה לא בטוח. מבין, אבל עדיין אני, כאילו, אני לא אצא דרך הקיר. נכון, כי אתה מזדהה איתו. מה? כי אתה מזדהה עם השכל והחושים. בסדר, לא, כי אני יודע שמפה אני, כאילו, אני לא אצא החוצה כרגע. אני פה, אני אצא החוצה, מהחלום אני יכול לצאת החוצה. אני מכיר, אני לא אצא החוצה. כשאתה בשכל, אז השכל מקבל מידע מהחושים, שהוא ממין הקיר. נכון. השכל מבין שהדבר הזה אפשר לעבור דרכו, דרך זה, כי זה לא החושים, החושים לא יודעים אם אפשר לעבור לו. החוש לא יכול לדעת אם אפשר לעבור לו. החוש, השכל, בסדר, הוא עולה ויש, השכל מנתח, אפשר או אי אפשר. גם, זה לא בסדר, גם החוש עצמו הוא חוויה אמיתית מתוך השכל, הדרך ההבנה של... בסוף זה אותו דבר. נכון. ואז יש לך שכל שמעבד מידע, ולפי העיבוד מידע הזה אתה פועל. השאלה היא, מה קורה אם יום אחד אתה מגלה שכל הדברים הכי חשובים לך בחיים, יכול להיות שאין להם שום משמעות, וכל הדברים שאתה בורח מהם יכול להיות שהם בכלל טובים. אתה קם בבוקר לעבוד כדי להשיג מטרה. עכשיו אם כל היום אתה ישן, עכשיו אם כל היום אתה ישן, אתה אומר, מה אכפת לי? יש שכל צודק, לא צודק, מה אכפת לי? אבל אם אתה מתאמץ בבוקר להשיג מטרות, ואתה אפילו לא רק רוצה להשיג מטרות, אתה גם לא רוצה שיקרו לך דברים רעים, ופתאום אתה אומר, רגע, אולי אני בכלל מבולבל, אולי אני בכלל צריך לחוף. אבל זה כבר הבנתי. אז מה אתה עושה אז? זאת שאלת המפתח. אני חוקר. מה אז אני עושה? כן. אתה אמרת שאם בסוף אין לי שאלה על כלום, נכון? כאילו בסוף אני כאילו מגיע חושים, שכל, כאילו מבין, בסוף אני כאילו מבין שהחשיבה שלי יכולה להיות לי טעות, שהחשיבה שלי... לא שיכול להיות שהיא טעות. אתה מבין, אתה חווה ספק לגבי מה שאתה בטוח בו. זה לא אולי אני טועה. הגעתי לנקודה... אתה עומד מול הקיר ואתה לא יודע אם זה קיר. מה אתה עושה אז? לא אולי אני לא יודע. לא, אני יודע שזה קיר, אבל אני יודע שיכול להיות שהחוויה שלי של הקיר זה בכלל טעות. די, אתה לא בטוח אם זה קיר או לא. לא, אני... יש בן אדם שאתה, זה קיר, אבל אולי אני טועה. לא, החשיבה שלי, לא, לא, אני יכול לראות משהו אחר. החשיבה שלי אומרת זה קיר. הניתוח מידע אומר זה קיר. אבל אולי אני טועה. לא, אני יכול להבין... שיכול להיות שאני טועה וזה לא קיר. כי לפעמים אם אתה לוקח סמים או משהו כזה, אתה חושב שעכשיו יש פה קיר, אתה עושה ככה ואתה מרגיש קיר, אבל אין פה קיר. בסדר, אבל החושים שלי אומרים זה קיר, וככה זה קורה. זאת אומרת, שאתה משוכנע שזה נכון. אני משוכנע שזה נכון, אבל יש בי ידיעה שיכול להיות שזה גם לא. נכון, זאת אומרת, אני, יש פה, תקשיב, יש פה קיר, אתה יודע, לך תדע, אולי אני טועה. אבל יש פה קיר. יכול, כן? כן, יש פה קיר, אבל אולי אני טועה. יכול להיות שאתה בכלל לא קיים, שנייה. יכול להיות שאתה כאילו שאתה לא קיים, ואני רואה שאתה קיים, בסדר, אבל אני יכול גם להבין שיכול להיות שאתה בכלל לא קיים. אתה לא פה בכלל. אולי אתה יכול למחשב עכשיו. הכוונה שלי זה עכשיו לעשות את זה, הכוונה שלי זה קיר, יש לי חוויה של חושית, בסדר? שזה כאילו מתורגם, יש פה קיר, נכון? אני מבין שזה יכול להיות טעות, אבל זה מה שאני חווה, בסדר? אני לא אעבור את הקיר עכשיו. השאלה אם אתה מקבל את מה שאתה חווה או לא. מקבל. תקשיב, אם לדוגמה היית יודע שסינמו אותך, נגיד לדוגמה, נגיד שעכשיו חטפו אותך בשבי, בסדר? ומנסים להוציא ממך מידע. עכשיו, ואתה זוכר שחטפו אותך, ועכשיו מנסים להוציא ממך מידע, אתה לא נותן את המידע. ואז מסממים אותך כדי להוציא ממך מידע, והם עושים לך את הטריק של השוטר הטוב, השוטר הרע, פתאום נחמדים אליך. אתה רואה שהם נחמדים אליך, יכול להיות שהם אפילו מדברים בעברית, אולי מתחפשים, אבל אתה יודע בשכל שלך, שלמרות שהחושים שלי אומרים לי, שהנה, שהם לטובתי, שהם בכלל מצאו אותי, שהם בכלל לא בשבי, אתה אומר, לא, אבל אני יודע שיכול להיות שאני טועה, ולכן אפילו עם החושים שלך אומרים לך, הנה, הנה, אתה לא טועה, אתה, הנה, יש קיר, אתה אומר, לא, אולי הם עובדים עליי. זאת אומרת, השאלה היא, תקשיב, הנושא פשוט, הנושא הוא, המילה אולי,
היא בעצם רצון לחפש את האמת. עכשיו, השאלה היא עד כמה זה בוער בך? כי אם הרצון לחפש את האמת גדול מכל רצון אחר, אז זה אולי ממלא אותך, והוא כל כך ממלא אותך עד כדי כך שכבר אין לך שום ודאי. זה לא ודאי לי שזה יש קיר ואולי. לא, יש, זה קיר, והחושים שלי אומרים שקיר, והמוח שלי אומר שזה קיר, וזה עדיין קיר. ומי אומר שאולי? ויכול להיות, עכשיו יש גם את הקטע ההפוך, שזה, עוד הפעם, שהמערכת שלי, המכונה הזאת, רואה כי אולי אני בכלל לא צודק, אבל אני פועל לפי זה. יש בי את הידיעה שזה יכול להיות גם לא, אבל הפעולה שלי תהיה לפי קיר. אז מה אתה אומר מזה? אני אומר כזה דבר, בוא נסביר משהו פשוט. אם אני רואה כלב, אני בורח ממנו, כי אני רואה את הכלב. אבל לא בגלל שיש כלב. אני יכול להבין עכשיו שאני יכול להיות שאני בתוך חלום, בסדר? ואם יפול בי, כאילו, יתנגש בי אותו, כלום לא יקרה לי, נכון? אבל בחלום, נכון? אפילו שאני יודע את זה, אני כאילו מתנהג בהתאם. תקשיב. אני לא יכול לעשות ככה, להגיד גם שאני יפ. תקשיב. אני מסכים עם מה שאתה אומר. מה הוא אומר? הוא אומר משהו פשוט. הוא אומר, גם אם יש לי ספק, אבל אני עושה את זה לא בגלל שזה ודאי, אלא בגלל שכרגע אני חווה את זה. אני מסכים איתו. בסופו, לא רק שאני מסכים איתו, בסופו של דבר זה אמור לעבוד איך שהוא אמר. אלא מה? השאלה היא, האם כשאתה בורח מהקיר שעומד ליפול עליך, עד כמה ברחת ממנו? כי אתה כרגע רואה קיר, או כי אתה חושב שבאמת יש קיר? זאת השאלה. אני בורח. זאת השאלה, זאת השאלה. רגע, תעצור, זאת השאלה. כי אם אתה איש אמת לגמרי, אז אתה אומר, תראה, באופן מוחלט אני לא יודע שום דבר, ועכשיו אני בורח כי אני רואה שנופן על הקיר. אני לא מבין מה שאתה אומר באופן מוחלט. אני באופן מוחלט שהקיר ייפול אינסטינקטית, אני בורח. זה בדיוק מה שאמרתי. זה רוד כוח מוחלט, נכון? זה פעולה אוטומטית. אצלך. בסדר. זה לא אוטומטי, כשהיית ילד קטן הם לא מסכימים על את הפעולה. בסדר, אז הרגילו אותך. זה לא פעולה, כאילו הסתכנות. נכון. בסדר, עכשיו הראו איזה פיצוץ, אתה עכשיו תעשה ככה, למה? בסדר, תגיד מה שאתה רוצה, תעשה ככה. זה ילד קטן, אני האינדיקציה. ואם יעשה לך ככה, אתה תעשה ככה. ילד קטן שתעשה לו ככה, יעצור את העיניים? כן. אז אוקיי, אז מה זה אומר? אז זה סיבה, קודם כל לא בטוח שזה נכון, דבר שני... בטוח, אין לי קשור בעיה, אז זה סיבה, אז זה סיבה, יש מסתיקים סורים, מסתיקים לא מוכנס על זה. קרה, שפריע לו משהו כזה. בסדר, יש דברים כאילו שאתה יכול, זה תפרו לך במערכת העצבים. מה אתה מדברים? לא משנה, עזוב את זה, זה לא עניין. היה לו עכשיו שאני כאילו, שאני עכשיו, הבנתי שיכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני בכלל לא מעריך נכון את המצב. יש ביקיות, אבל החושים שלי אומרים לי, והחשיבה שלי אומרת לי, ואני אתנהג בהתאם, אני פנימית יכול להבין שכל המערכת טועה. השאלה. אבל עדיין המערכת הזאת היא לא תיתה, אני לא אקלב לחשוב שבקומה 25, מהחלון זה הדלת. אני מסביר לך עוד פעם, אתה צודק ב-100%. אני מסביר לך מה לדעתי צריך לחדד פה. מה שצריך לחדד זה שבסופו של דבר אתה...